מה קורה חברים? כאן מתן ואנחנו פה בעוד סרטון. אנחנו היום נשחק בטלפון שבור עם מיקה. צריך לכתוב, בוא נכתוב פה את השם שלנו. הצטרפות, פרסומת קטנטנה. תעשה דלים. הנה, רגיל. הנה, אתה רואה אותי. אוקיי. מה עושים? אני עכשיו אלחץ על הרגיל ונתחיל. תרים את החלב על זה. כן. אוקיי. אני סיימתי. רגע. זה יותר כיף שזה עם כמה, כי אחרי זה אתה צריך לנחש מה אחרים תראו וזה. כן, אבל לא נורא. יאללה. תודה. מה זה המשחק הזה? אני מוכן. נחש כאילו מה זה? כן, אבל זה עם כמה... קרנף אוכל שוקולד בבית שלו. לא הבנתי, אתה שולח למיקה והיא צריכה לנחש? מיקה שוטפת כלים. זה אתה כתבת? כן. וזה היא עושה מראה? כן. חשבתי שאתה מראים ציור ואתה צריך לנחש מה זה. כן, אבל שזה עם יותר אנשים, אחרי זה מישהו מקבל את זה. כן, ואז ואז... צריך לנחש מה זה. ואז אתה מבין, זה מצחיק. תעשו את זה היום בלילה, בערב אצל סבתא וסבא, תונו. רגע, אבל או שתעבדו, אולי תעבדו על חידון כעבוד. לא, עושים את זה. גם וגם. נו, גם וגם. טוב. תחשבו על איזה נושא. מה? מיקה פה. אבל אז אנחנו רוצים... לא, שניכם לא, זה תעשו. בסדר עם שתיים. שניכם תעשו חידון ביחד. תחשבו לא, על זה. אני לא... שתכתוב לי פה. אני לא מבין מה אתה רוצה. שתכתוב לי במשחק. עוד פעם להירגע. במשחק הספציפי הזה? כן. מה לכתוב? שתכתוב לי מה שאני רוצה לכתוב, כי זה ייקח לי זמן. לא, אז תעשה את זה. לא! לא!